7 נורות אדומות שיגידו לכם למה לא לקבל עובד כבר בשלב רעיון עבודה ולא להכניס אותו לעסק שלכם. אז נתחיל בדבר הראשון. אם הוא מדבר על מעסיקים קודמים, אנחנו לא רוצים לגעת בבן אדם הזה, הוא מדבר עליהם, הוא ידבר גם עליכם. אם הוא מאחר לרעיון עבודה, זה הרושם הראשוני שהוא אמור להשאיר עליכם, והוא כבר מאחר לרעיון עבודה, יהיה לו מלא בעיות משמעת. אני לא מדברת על דברים חריגים. אם הוא מגיע עם נראות חפיפניקית, אותו דבר, בן אדם רציני שרוצה להשאיר רושם, לא מגיע מאוד מרושל, הוא מגיע מסודר. גם אם זה בזום וכל הבלגן בחדר, או אם יש עוד אנשים, שימו לב לדברים האלה. אם הוא מחפף כבר ברעיון העבודה, בטוח הוא יחפף בעבודה עצמה. אם זה עובד שדורש יותר מדי זכויות לפני שהוא כבר נתן איזה משהו, הראה מי הוא ומה הוא ישר רוצה שתיתנו לו מלא דברים ומלא תנאים ומלא בונוסים ודברים כאלה, זה עובד שפשוט לא יעזוב אתכם והוא רק רוצה לקחת ולא רוצה לתת כלום. ובהמשך לסעיף הקודם, אם הוא מתווכח על סעיפים בחוזה, אם הוא מתחיל איתכם על סעיפים ואת זה תשנו לי ואת זה אני רוצה להגיע יותר ימים, פחות ימים, זה לא עובד שמבשר טובות, כי אם הוא מתקטנן איתכם כבר על ההתחלה, לכו תחשבו מה יהיה בהמשך. ושש, זה כמובן, אבל עדיין אני שמה את זה כאן, אם הוא לא מדבר אמת, אם קלטתם שהוא אמר שיש לו ניסיון מסוים, ואז בשלב הרעיון עבודה הבנתם שזה לא בדיוק הניסיון שהוא אמר, זה לא בדיוק האמת, שמה תדעו שלא להתקרב, להתרחק כמו מאש. והדבר האחרון, היה לכם קשה לתפוס אותו. אם בכל זאת זימנתם אותו לרעיון, למרות שהיה לכם קשה לתפוס אותו, תדעו שזה בן אדם שלא רוצה להיכנס אליכם, הוא לא רוצה את זה, כי הוא עוד חושב ובגלל זה לא היה לו דחוף, וזה לא אנשים שאתם רוצים לקחת לעסק שלכם. העסק הוא ממש כמו הבית שלכם, בניתם אותו בשתי הידיים שלכם, תבחרו טוב טוב את מי אתם מכניסים אליו.